אהלן, בוקר טוב. אז היום יציג לנו פרופסור קוגלמן. אני מתלבטת כבר כמה ימים, כי מצד אחד זה הזדמנות עבורי, הוא הבוס שלי, יש לי במה ואני יכולה להביך, אבל אני לא אעשה את זה כי הוא הבוס שלי. וגם בדיוק, בואו, רק אפשר להרים לו. אז אנחנו לא נתחיל מאיפה הוא למד וזה, כי כולם יודעים, אבל אנחנו כן נספר רגע, לא, הנה הוא קוטע אותי, אבל אני לא זה. אנחנו כן נספר שהיום זה יום שמח עבורו, כי אתמול מכבי חיפה ניצחו, לא? ושהוא הולך לכל המשחקים ושר את כל השירים עבור כולנו, עבור כולנו, יום חג עבור כולנו. טוב, וזהו, יאללה, הנה, ויתרתי בכל זאת. בהצלחה, תהנו. טוב, בוקר טוב, בוקר טוב לכולם. לירון הזניקה אותי למעשה, זה לא היה מתוכנן היום. וכמו שאתם יודעים, אני רופא ילדים, כמו כולכם, והתמחיתי בנאונטולוגיה ופולמונולוגיה. והתחום שאני עוסק בו זה נאונטול פולמונולוגי, זה הנישה שלי. והנושא של ההרצאה זה האם נאונטול פולמונולוגי זה רק פגות. עכשיו, אני אציג מקרים, מי שמכיר את המקרים אני מבקש שישקט, ומי שלא אני מבקש שיצעק, כי אני אשאל אתכם שאלות גם אם לא תצעקו. צעקתי את זה פעם בכנס של הריאות ילדים, ומה שחשוב, ההצגה הזאת היא כיפית, כי היא מציגה מקרים מאוד מאתגרים, מאוד יפים, חלקם גם עצובים, והיא למעשה מסכמת את כל מה שאנחנו עושים, גם מקרים קליניים מורכבים וגם בעיות אתיות מורכבות. והמסר של ההרצאה הוא כבר ניתן פה, בסדר? מי שהולך עכשיו יוצא מפה, זה המסר, זה המסר to take home. זה פיזיולוגיה בסיסית שאותה אנחנו לוקרים לבדסייד ומשתמשים בה, ואתם יודעים בפגיעה שביום יום אנחנו משתמשים בה. יש ארבע סיבות להיפוקסמיה, ונטילשן פרפיוז'ן מיסמש, שאנחנו רואים את זה בפנמוניה, בתמת, ב-RDS, ברונכיוליטיס, אי ספיקת לב, שאנט שאנחנו מדברים על right to left chant, היפו-ונטילשן ודיפוזיה. דיפוזיה זה נדיר, אנחנו לא רואים את זה בילדים, גם לא רואים את זה בילדים, לכן שלושת הראשונים הם החשובים ביותר. שניים מהם יכולים להתלוות גם להייפרקרביה, כמובן היפו-ונטיליישן, ובוויפי מיסמץ שהתינוק מתעייף, הוא מתחיל לצבור גם CO2, ואנחנו מדברים על impending respiratory failure. רק אחד מהם, שזה right to left chant, לא מגיב לחמצן. אם את זה אתם יודעים, מי שיודע את זה יכול לצאת. זה יהיה המסר של ההרצאה, ואני אציג לכם מקרים כדי שתראו איך אנחנו מיישמים את זה ביום יום. והמקרה הראשון הוא מקרה של תינוקת שנולדה בניתוח קיסרי, מצג עכוז, סליחה, זה התינוק, שבוע 29 ושלושה ימים, 1260 גרם, היה פולי-הידרמניון, ועשו לכן צ'יפ גנטי שהיה תקין, גם בדקו SMA שהיה שלילי, CMV שלילי, הייתה ירידת מים מוקדמת של 11 יום וחום אמאי, ובחדר לידה נולד תינוק שלא מגיב, היפוטוני מאוד, הוא נזקק להחייה ומיד אינטובציה, כשהאפגר היה 1, 3 ו-7 והקורד PH היה 7-2. ואלה היו הגזים שלו, ותמיד כשאנחנו מסתכלים על גזים, דבר ראשון אנחנו מסתכלים על ה-PH, עם ה-PH אנחנו מסתכלים האם יש base access, לראות אם יש חמצת מטבולית, ואז אנחנו מסתכלים גם על ה-PCO2, אז PH ו-PCO2, אבל הדבר ראשון לראות אם יש חמצת מטבולית, וכשמדברים על חמצון תראים לראות האם התינוק מקבל חמצן וכמה, כי לא מספיק להסתכל על החמצון בלבד, על ה-PO2, על הסטורציה, כמה הוא מקבל. כמו שאתם רואים, הגזים הראשונים 7.04 מינוס 10, 75.83, כלומר יש חמצת משולבת מטבולית ורספירטורית, ובהמשך החמצת משתפרת. זה ה-PO2 שלו על FIO2 של 50%, אז הוא היפוקסמי, וגם ה-CO2 שלו גבוה. ה-Base Access הולך ומסתדר, אז יש לנו פה היפוקסמיה ו-Ventilation Perfusion Mismatch שיכול להיות, כי יש לו גם PCO2 גבוה, ואולי גם היפו-ונטילציה, נכון? אין פה right to left chant, כי ה-CO2 שלו תקין. אז בהבחנה המבדלת הראשונית שלנו הייתה פגות, RDS, ואולי אין לו דרייב נשימתי,
אולי תשניק, ספסיס מנינגיטיס, הייתה ירידת מים מוקדמת, ובעיה גנטית, הצ'יפ שלו היה תקין, אז זה כבר מעלה בסימן שאלה את העניין הגנטי. התינוק הזה הונשם עם הנשמה קונבנציונלית וה-frequency ventilation, וכמו שניאונטולוגים יודעים לעשות, שיש חמצון נמוך ובעיה בוונטילציה, נותנים סורפקטנט בשאלה של RDS, כמובן קיבל אנטיביוטיקה, ואלה הצילומי חזה שלו, ואני אעבור עליהם. אתם רואים שאומנם הצילום הזה הוא אסימטרי, אבל רואים שאין פה RDS משמעותי, אוטובוס קצת עמוק והוציאו אותו כמו שאתם רואים, ועדיין אין RDS. עם הזמן, שאנחנו מנשימים מספיק זמן, אנחנו יכולים ליצור פאי, פולמונר אינטסטישל של אמפיזמה, שזה נזק משני להנשמה. כשהתינוק עובר אקסטובציה, אתם רואים שיש קולאפס של הריאות, והוא צריך לעבור עוד פעם אינטובציה, והריאות סך הכל שמורות. היה לו גם דוקטוס שלא נסגר עם טיפול שמרני, ולכן הוא עבר ניתוח ונסגר, ועוד פעם ניסה אקסטובציה, ועוד פעם הריאות נפלו, וככה און אוף און אוף עד כמעט גיל חודשיים. תראו איך הריאות שלו נראות, שפה כבר אפשר לדבר על כרוניק לנג דיזיז, אולי עושה אספירציה, אולי ונטילשן אסושייטד נמוניה. אז בואו נראה מה יש לנו עד עכשיו. מבחינה נשימתית הוא היה על היי פריקוונסי או קונבנשיונל ל-65 יום, קיבל אפילו סטרואידים לגמילה מהנשמה, אפשר להתווכח אם צריך או לא, סיפאפ והי פלו ל-6 ימים בכל העסק, הוא נשם כל פעם מחדש בגלל צבירת CO2, פולמן ההרפרטנשן היה מינימלי, אבל בכל זאת נושא הטיפול ב-NO, והדידי שלו היה RDS שראינו שהיה קל וקיבל סורפקטנט, בהמשך כרוניק לנג דיזיז, אולי אספירטיות חוזרות ואולי ונטיליישן אסושייט פנימוניה. קרדיו-וסקולר אקו הראה PDA ו-ASD, הוא עבר PDA לגיישן, אבל עוד דבר שקצת יכול לרמז למי שנותן לו רמז, התינוק הזה היה עושה תגובות כאלה שהיה מוריד דופק ל-10, ל-15 בלי שום גירוי, אז הוא עשה הולטר שהיה תקין, אבל התרשם שיש וגל רספונס מוגזם. מבחינה מערכות אחרות, GI הוא לאט לאט הגיע ל-NG feed, לא היה מסוגל לאכול, קיבל סקופולמין בגלל ריבוי הפרשות שהוא לא בלע אותם, תפקודי טריס תקינים, בדיקת עיניים תקינה ולא הייתה אנמיה. מבחינה נוירולוגית באמת הוא היה היפוטוני מאוד מהרגע הראשון, וזה בלט שזה לא מדובר בפגוד בלבד, היה לו קלאב פיט, LP היה תקין, הד אולטרסון תקין, MRI היה תקין, לא היה סימנים להיפוקסיק איסכמיק אנצפלופתי, הוא אפילו עבר MRI, כי לפעמים בחילוץ, במקרים נדירים אפשר לעשות פגיעה בעמוד השדרה הצווארי, ולא הייתה לו כזאת פגיעה, CPK היה תקין, ורו מטאבולי היה תקין. ופה השאלה, איך מתקדמים? איפה יוני? יושב שם שקט, מה היית עושה? יש לך מקרה של ונטיליישן פרפיוז'ן מיסמאץ' והיפו-ונטיליישן, כי יש לך CO2 גבוה והיפוקסמיה, וגם תינוק מאוד היפוטוני. מה אתה מציע? אחרי שכל הבירור הזה נעשה. מה אתה אומר? אחרי כל הבירור שכבר... זה הבירור שנעשה, איך אפשר להתקדם? אפשר גם פעל גנטי. מה אתה רוצה לחפש? ולמה גנטי? מחלות שרשרת. למרות שעשינו צ'יפ. כן. אוקיי. אנחנו התייעצנו עם הבחור הזה, מישהו יודע מי זה הבחור הזה? שנראה בחור decent guy, נכון? מישהו יודע מי זה? פרופסור עציוני, אתה צריך להכיר אותו. לא רוצה להגיד שהוא הוא מהדור כמעט שלי, אבל בטח מהדור שלך. אני מעמיד אותך במבחן פה. אז הבחור הזה קוראים לו ווילי סאטן. ווילי סאטן היה שודד בנקים בארצות הברית, בסדר? הוא בילה את רוב חייו הבוגרים בבתי כלא, ברח 3 פעמים, הוא הספיק לגנוב מעל $2 מיליון, הוא ברח 3 פעמים מהכלא, הוא היה בחור אינטליגנטי, ברח, חזר, והשופט שאל אותו, תגיד ווילי, למה אתה כל הזמן שודד בנקים? אמר לו, כי שם נמצא הכסף. אז זה החוק של ווילי סאטן, בסדר? לחפש את הכסף איפה שהוא נמצא, זאת אומרת שאנחנו עומדים בפני דילמה לדעת איפה הכסף, וזה החוק של ווילי. ובאופן פרדוקסלי או אירוני, הוא מת מאמפיזמה, כי הוא כנראה ישן הרבה בכלא, אוקיי? אז באמת ווילי סאטן אמר כמו יוני, בסדר, יוני אל תתחיל לשדוד בנקים. לחפש גנטיקה, והגנטיקה מדובר הייתה במשפחה יהודית, בלי קרבת משפחה, והבחנה הייתה מיוטוניק מסקולר דיסטרופי, וזה חשוב, כי גם כשעושים בדיקות גנטיות בהיריון צריך לדעת מה מחפשים.
ואם לא עושים את הבירור המדויק, אפשר ליפול בפח, להגיד שעשינו בירור גנטי, אבל אם לא עשינו הכל, וצריך לחפש נוירומסקולר פאנל, כמו שעשינו במקרה הזה. ההבחנה התורשה היא אוטוזומלית דומיננטית, היו 2,000 חזרות של ה-CTG ב-DM1 גן, היו 1,000 חזרות אצל האימא, וגם הדוד הובחן. כלומר, זה היה פה ממש מכה משפחתית, משפחה שהייתה נחשבת בריאה, למרות שבהיסטוריה משפחתית עלינו על זה שהאימא כבר בצעירותה היו בעיות מוטוריות איתה, אבל הדוד שהיה בצבא והיה עושה שכיבות צמיחה היה נשאר עם הידיים עם מיוטוניה. סימפטומים במיוטוניק מסקולר דיסטרופי, כמובן המיוטוניה, חולשה של השרירים, בעיות של בליעה, בעיות בתנועה וגם הפרעות בקצב הלב, חלקם מגיעים אפילו לקוצב, כמו שהיה במקרה שלנו, שלא הגענו לשם, אבל אפשר היה לקבל רמז. אבל יש גם בעיות שאינן שריריות, כמו קשיי למידה, ישנוניות, בעיות בפוריות, בעיות אנדוקריניות וקטרקט מוקדם. יש שתי צורות של מיוטוניק מסקולר דיסטרופי, טייפ 1 וטייפ 2, ובכל דור זה הולך ומחמיר והאונסט נהיה מוקדם יותר. והקונג'ניטל מיוטוניק דיסטרופי הוא וריאציה של טייפ 1 מיוטוניק דיסטרופי, ורואים אותה כבר בלידה כמו במקרה שלנו, הפגות לא מצילה את המצב הזה, והמאפיינים זה היו ממש כמו בתינוק שלנו, היפוטוניה, קלאב פוט, בעיות נשימה, בהמשך התפתחות מאוחרת ובעיות גם מנטליות, וחלק מהבעיות כמובן יכולות להיות מסכנות חיים. הגן למעשה נקרא מיוטוניק דיסטרופי פרוטאין קינז, הוא מתפקד ומשפיע על תאים בשריר, בלב ובמוח, שעסוק בקומיוניקציה בין תאים, ויש חזרות ב-CTG, באלה שהם פגועים, בכל אלה שיושבים בעולם יש בין 5-34 חזרות, במשפחה הזאת היו 1,200 חזרות, וזו בעיה מאוד מורכבת במשפחה כזאת, שא' נפלנו עליה, והפרוגנוזה של האימא שהיא תלך ותחמיר, האבא מגלה שיש לו משפחה מאוד פגועה, יש ילד פגוע, כל המשפחה צריכה להיחשף, ועשינו פה דיונים עם המשפחה הכבדים, האם ללכת לגסטרוסטומי וטרחאוסטומי ולקחת את הילד הביתה, או ללכת לקומפשנט קר, ובסופו של דבר עם המשפחה החלטנו על קומפשנט קר, ובגיל 3 חודשים התינוק נפטר. הבשורה טובה שהמשפחה הזאת בהמשך עשתה PGD ונולד להם תינוק או תינוקת בריאה. זה המקרה הראשון, שמה שהיה בולט בו זה ההיפוונטילציה, CO2 גבוה, וזה היה רמז לכל אורך הדרך. כשאתם רואים תינוק מדוכא, לחשוב על בעיה נוירולוגית או נוירומסקולר פרובלם. ואנחנו עוברים למקרה השני. המקרה השני מדובר בתינוק זכר, ניתוח קיסרי, בגלל פטל ברדיקרדיה, הוא נולד בשבוע 33 ו5 ימים, 2.410 קילו, AGA, הוא עבר אינטובציה כבר בחדר לידה כי הוא התנשם, קורד PH 7.28, והגזים שלו, אתם רואים PH 7.29, PO2 39, PCO2 57, ב-Base-Access מינוס 0.6, אין פה בעיה מטבולית, יש פה עוד פעם היפוקסמיה והייפרקרביה. אז עוד פעם אנחנו באותה נישה, פחות או יותר. וצריך לציין שבפטל אולטרסן היה אטריו-ונטריקולר קנל עם קומפליט הטרוטקסי. ואלה הצילומים שלו. צילום ראשון אתם רואים שלא היה לו ממש RDS, אבל אולי אזורים של תמתים, אולי תסנינים. אתם רואים אחרי 4 ימים, אתם רואים שהשרפת פה לא ברורה. גם מצד ימין יכול להיות לו כבר תסנין או תמת. היה לו איקולי בהפרשות והוא טיפל, כי גם פלסנטה היה איקולי וטופל כפנמוניה, והתינוק הזה עשה תמתים חוזרים, הוא גם נכנס לאי ספיקת לב, הוא נתמך בהתחלה ב-NIPV ובסוף הגיע למכניקל ונטיליישן, והתינוק הזה בגיל 14 יום היה היי פלואו, 5 ליטר, והסטורציות היו כאלה, וזה הצילום שפה אתם רואים שאין לו תסנין, הוא לא נראה כרגע גדוש. עלתה השאלה אם יש לו פולמנר פרטנשן, והיה לו פולמנר פרטנשן, ואתם רואים שגם הוא סגר את הדוקטוס שלו בסגירה כירורגית. והתינוק הזה עשה, כמו שאמרתי, תמתים חוזרים, דלקות ריאה חוזרות,
קיבל פיזיותרפיה, קיבל אינהל סטרואידס, הייפרטוניק סלין, וזה כבר לקראת שחרור שלו, שעל נזל כאן על הליטר, אבל אתם רואים שיש תמת ברור מצד שמאל, זה כבר בשחרור שלו. אז בואו נסכם מה היה לבחור הזה. מבחינה קרדיו-וסקולרית היה פה AV canal incomplete, היה common atrium, VSD mid muscularי, heterotaxy syndrome, שאני תכף אפרט, לא היו high bodies, מבחינה לבבית, בגלל האי ספיקת לב הוא קיבל, טופל במשתנים ובקפוטן, PDA שלו נסגר גם כן סגירה כירורגית, והסטורציות שלו היו מעל 80, אבל הם לא עלו, לא כל כך הגיבו לחמצן. אני מסתכל איפה... אני רוצה לשאול את גלית מחייכת, אז אני שואל אותה, מי פה רוצה להתנדב, איפה אני מחפש מתמחים? למה יכול להיות שלא מגיב לחמצן התינוק כזה? מי רוצה להגיד? מתמחים? אה? יוני, יוני יושב לי פה באמצע מול העיניים. פאדי, למה הוא לא מגיב לחמצן? איזה שן, שהוא לא מגיב לחמצן, איזה שן צריך לחפש? מה? איפה אבל? יכול להיות בכמה מקומות. כשאתה אומר בכמה מקומות, למה אתה מתכוון? דוקטור סגור, אז אין לו, או ברמה של הלב, או בכלי דם, מלפורמציה של... אם אתה אומר מלפורמציה של כלי דם, איפה? יכול להיות לו AV מלפורמיישן במוח? כן. האם זה מקובל, דוקטור רונן, האם אתה מסכים ש-AV מלפורמיישן במוח יגרום לו לא להגיד לחמצן? לא מסכים, נכון? צריך להיות מקום שיהיה right to left שם, נכון? אם יהיה לו AV מלפורמיישן במוח, הוא יכול להיכנס לאי ספיקת לב, או בבטן, אבל לא ל-right to left שם, צריך להיות או לבבי, או ריאתי. נכון? שמה שם צריך לחפש את הכסף, דבר עם וילי, אוקיי? אבל הילד הזה, תכף נראה מה, אנחנו יודעים כבר שיש לו ASD ו-VSD קטן, אז למה הוא לא מגיב? כי ASD, אני חוזר אחד אחורה, אם יש לו אטריום משותף ו-VSD, המומים האלה בדרך כלל, נכון, הם left to right chant, לא right to left chant. למה שהוא לא יגיב לחמצן? כי יש לו לחץ דם ריאתי, נכון? אז הוא יכול להפוך את השנטים ואז הוא יכול לא להגיב, מצוין. מבחינה נוירולוגית, הוא היה הד אולטרסאונד תקין, בהדרגה עבר לפיופיץ, אולטרסאונד בטן הראה שיש תחול, רנל אולטרסאונד תקין, CMV שלילי, תיירויד פונקשן תקין ולא הייתה אנמיה. אז בדידי שלנו, בואו נראה את הדברים המרכזיים. סטורציה... הייתה מעל 80, אבל לא תמיד מגיבה לחמצן, וראינו שיש לו גם בעיה של CO2, זאת אומרת, יש פה בעיה מורכבת, אין רק right to left chant, יש פה ventilation perfusion, וגם מרכיב של right to left chant, אז זה נותן לנו רמז שיש פה מורכבות. הייתה פגות, RDS היה קל, דלקות ריאה חוזרות היו לו ותמתים, קרדיאק, דיברנו על מה שהיה לו, ורספירטורי, RDS, תמתים, אולי בהמשך, ונטיליישן אסושיאט פנמוניה ואספיריישן. איך אנחנו רוצים להתקדם? למי יש רעיון? אל תהיו שקטים כל מיני פרדים. איפה המתמחים נעלמו לי מהעיניים? מה? אליאס שם, יושב אליאס. ויש לך את הספוט כזה על ה... אתה ממש ככה... לא נעים לי להגיד מה זה מבליט, אליאס. קדימה, מה אתה אומר? מה אתה חושב שיכול להיות לילד הזה? איך להתקדם? זה עוד פעם, אתה יכול להתייעץ עם אותו בחור, הוא כבר אמר לך פעם משהו, מה זה יכול להיות? יש לך תמתים חוזרים בריאה, יש לך מום לב. הטרוטקסי, שיש לך בעיות לבביות והטרוטקסי בתמתים, על מה צריך לחשוב? מה? אם זה רונן, אבל PCD אפשר לקחת... אפשר לחשוב על PCD, נכון? עוד פעם דיברנו עם ווילי, ווילי אמר את אותו דבר, הוא אמר גנטיקה. ובאמת צריך להוסיף פה לדידי,
לקרדיאק צריך להוסיף את הרטרוטקסי שכבר היה ידוע מראש, ואתם רואים פה את הצילום, שצריך לשים לב שלא מסתכלים רק על הריאות בצילום, אתם רואים שהזונדה הולכת לצד ימין במקרה הזה, וצריך להוסיף ל-DD, קרדיאק רטרוטקסי, תמתים ו-PCD, כמובן PCD מגיע ובא בחשבון, ובאמת עשינו הולקסום והיה לילד הבחנה של PCD, שהיה הומוזיגות לגן DNA1-11, זאת מוטציה שפוגעת בפעילות של הזרועות של ה-heavy chain, ומה שחשוב בציליופטיס, שיש הרבה ציליופטיס, אבל ב-PCD יש מעורבות ריאתית, קרדיאק והטרוטקסים. יש לכם תמיד הטרוטקסי ובעיה ריאתית בילוד, צריך לחשוב לקפוץ לכם תמיד PCD. אז מה אנחנו יודעים על PCD? PCD הוא מחלה תורשתית שמאופיינת בתפקוד לא תקין של המוטור ציליארי פנקשן, שמובילה לביטוי משתנה. ברוב המשפחות התורשה היא אוטוזומלית רסיסיבית, ולכן ההורים לא ידועים כחולים. במקרים נדירים יש גם אוטוזומלית דומיננטי או X-לינט. יודעים מעל 25 גנים ל-PCD, וההבחנה היא בהולקסום. ומה שחשוב שאנחנו עושים, ציסטיק פיברוזיס ו-PCD הם שתי מחלות שלכאורה הן דומות, אבל יש מאפיינים שעוזרים מאוד לעשות את ההבחנה. אז כמובן בשני המצבים יכולות להיות ריקאון ברונכיטיס וברונכיקטזיס. מעורבות בתקופה הנאונטלית זה מכוון ל-PCD. ב-CF בדרך כלל, למרות שהתעלת החלוריד לא תקינה, עד שזה בא לידי ביטוי, לוקח זמן, ולכן אם יש תחלואה בתקופה הנאונטלית צריך לחשוב על PCD. סינוסיטיס בהמשך בשני המצבים, פוליפוזיס, אוטיטיס מדיה ובעיות שמיעה יותר ב-PCD. ברגע שיש לטרליטי דיפקט צריך לחשוב על ה-PCD, בעיות של פוריות, כמובן קונג'ניטל הרד דיפקט זה אופייני ל-PCD ולא אופייני לציסטיק פיברוזיס, ועוד רמז בילוד שיכול להיות ל-PCD, כמה שזה נשמע מוזר, זה נושא של הידרוצפלוס, שאולי הפינוי של הנוזלים מהמוח, ואפשר לקבל גם הידרוצפלוס שאין בציסטיק פיברוזיס. על כל אלה מאפשרים לעשות DD בין שתי המחלות בתקופה הנאונטלית. התינוקות האלה יכולים להתבטא בתקופה הנאונטלית והביטוי הריאתי הוא שכיח. אנחנו לא חושבים שזה שכיח, אבל הוא שכיח לפי הספרות. הביטוי הוא בדרך כלל ב-12 עד 24 שעות הראשונות, כמו בתינוק שלנו עם עבודת נשימה, תחיפניה, התמתים בריאות ובהמשך דלקות ריאה חוזרות, ולהרבה פעמים TTN לא אופייני או פנמוניה לא אופיינית בתינוק שנולד late preterm או במועד. חייבים תמיד לחשוב על האפשרות של PCD. לא תמיד נעשה את ההבחנה כל כך מוקדם, אנחנו נעקוב אחרי התינוקות האלה ונראה מה מתפתח, אבל נחשוב על הרקע הזה. התינוקות דורשים חמצן לתקופה ארוכה, מה שלא מאפיין בדרך כלל תינוק שנולד במועד או late preterm, אז אנחנו צריכים לשים לב, אם תינוק במועד דורש חמצן לאורך זמן או גם פגות מאוחרת, צריך לחשוב על לצאת מהקופסה ולא להגיד רק TTN, כי TTN צריך לחלוף והילדים האלה מושכים את התחלואה לאורך זמן. וכמובן אם יש סיטוס אנומליס, PCD הוא גבוה ברשימה, ובהמשך התינוקות האלה יש להם ריניטיס, סינוסיטיס, אוטיטיס מדיה, ברונכיטיס, פנמוניה, זה ברור. מבחינת הסיטוס אינברסוס יהיה רק ב-50% מהמקרים, אבל הטרוטקסי יהיה ב-6-12% מהמקרים. זה מתלווה הרבה פעמים לקונג'ניטל הרד דיפקטס מורכבים, ויש טווח רחב של לטרליטי דיפקט עם הנושא של הסיטוס, עם פוליספלניה או אספלניה, במקרה שלנו לא היה מצב כזה, אבל אם יש הטרוטקסי בתינוק עם בעיה נשימתית או אם יש כמובן סיטוס אינברסוס, חייבים לחשוב על PCD. התינוק הזה לקראת שחרור היה באמת עם סטורציות מעל 80, למה בעצם לא לתקן לו, לנסות לתקן לו את ה... יש לו הבעיה הבסיסית שלו היא ספיקת לב, נכון? הוא יכול, היה לו פולמונרי היפרטנשן, הוא יכול להפוך את השנט ולכן הוא לא מגיב. אנחנו יכולים לשאוף לשפר לו את החמצון אם נעלה לו את החמצון, אבל אז מה הסכנה, אליאס? וננסה להעלות לו את החמצון, ננסה לשמור אותו על סטורציות 90. מה עלול לקרות?
לא שמעתי. אם נשפר את החמצון, נשפר את הפולמונהיפרטנשן, נוריד את הלחץ הריאתי, הוא יכול להציף את הריאות, האי ספיקת לב עלולה להחמיר. לכן שומרים, שמרנו איתו על מאזן כזה שהוא יכול לחיות איתו בשלום, והתינוק הזה חי איתו בשלום עד שהוא הלך לניתוח בסופו של דבר, וזה התינוק השני שהיה לו עוד פעם בעיה גנטית, אבל היא הייתה, ומבחינה הריאתית הייתה פה בעיה מורכבת, גם של ונטיליישן פרפיוז'ן מיסמאץ', אבל גם של right to left chant. ועכשיו אנחנו עוברים למקרה השלישי, שפה כבר אנחנו מדברים על פגות ברורה. אתם תכף תראו למה אני אומר פגות ברורה, כי פה היה RDS ברור. תינוק שנולד בשבוע 27 ויום, לידה רגילה, אפגר 99, משקל לידה 1.75 קילו, האימא היא נשאית ל-GBS, היה לו מוקד אקוגני ללב בסקירת מערכות, היה לו RDS, קיבל סורפקטנט, והתינוק הזה בניגוד לאחרים גם הגיב לסורפקטנט, תמיכה לא פולשנית, הנשמתית, לא הייתה לו מצוקה. אני אומר לא הייתה לו מצוקה, על מה זה יכול לרמז? עם תינוק לא מחמצן טוב ואין לו מצוקה, על מה זה מרמז? על מה השחדי? לא הייתי אומר ישר שנד, על בעיה קרדיאלית. אוקיי, הם לא מתנשמים כמו הילדים, לא בדיסטרס כמו הילדים הרספירטוריים. קרדיאק אקו, היה לו PDA, שבהפעם הוא הקיב לטיפול בפרצטמול, אבל סטורציות היו נמוכות. אלה הצילומים שלו. צילום ראשון, פה אי אפשר להתווכח, היה RDS, אתם רואים שהוא הגיב גם לחמצן. במקרה הזה היה לו דוקטוס, והוא קיבל טיפול וסגר את הדוקטוס. ואתם רואים שהריאות, אני אומר, relative normal lung, זה לא צילום תקין, אבל הוא עשה, ושהוא לא מחמצן, אז אתה תמיד צריך לחשוב על pulmonary hypertension, שהריאות יחסית תקינות, כבר אין RDS, לא נראה פנמוניה, יש קצת איזינס כזה שאולי הוא טכני, ולא היה לו pulmonary hypertension, ואפילו באופן מפתיע, אני אומר, אנחנו באופן מפתיע, כי לא הייתה סיבה טובה, נתנו לו אפילו סטרואידים כדי לגמול אותו, לראות אם זה משפר את החמצון, אבל הסטורציות היו בין 75% ל-90%, ולירון פה יושבת, בגלל שהציגה אותי, אני מראה את ההיסטוגרמים, שזה הבייבי של לירון, ואתם רואים שלמרות שמקבל חמצן, הסטורציות שלו באף חלק מהיום לא עולות מעל 93, הוא יושב על 88 כל הזמן, 50%, גם נותנים לו יותר חמצן, הוא לא מסתדר. זאת אומרת, מה זה לא מסתדר? הוא נראה נינוח, אבל לא מחמצן. אני אומר, יוני יוצא לי כמו עם ווילי, מה היית עושה, יוני? גנטיקה? מה שיש, לא יודע, יש פה שם שהוא לא טוב שהוא לבחיבה. מה היית עושה? איזה דברים אפשר, לפעמים הקרדיולוגים, למרות שהם מצוינים, יכולים לפספס באקו ראשון, לפני שעושים סיטי אנגיה, איזה דבר צריך לחשוב עליו שאפשר לפספס אותו באופן קלאסי, לא רק ברמב״ם, הקרדיולוגים ברמב״ם הם מצוינים, אבל גם הם יכולים לפספס אותו, אבל בכל העולם יכולים לפספס. מה, איזה מום צריך לחשוב עליו, קרדיאלי? כי צריך לחשוב על בעיה קרדיאלית, נכון? טוטל אנומוס. טוטל אנומוס, מצוין. אז באמת באקו חוזר, פה אנחנו רואים עוד פעם את העסק שלנו, ואתם רואים פה את הגזים של התינוק שלנו, PCO2 39, PO2 35, גז אורקי, אז אין ספק שיש פה היפוקסמיה, ואתם רואים שה-PCO2 שמור, כי ב-right to left chant לא צריכה להיות בעיה ב-CO2. עשינו אקו, ובאמת התינוק הזה היה לו total anomalous pulmonary venous return, שכל הורידים חוזרים ל-superior vena cava ולא היה obstruction. זה דוגמה רק מספר, זה כמובן לא התינוק שלנו, אתם רואים כל הורידים חוזרים ל-right atrium, יש כאן מיקסינג, והמעבר מימין לשמאל הוא דרך העלייה. ילדים כאלה גם בגלל המיקסינג ואם יש חסימה אז בכלל, אז לא יצא דם מחומצן כמו שצריך מהריאות, יכולים לראות כתינוקות חולים, וזאת הייתה הבחנה של התינוק שלנו, שאמנם נולד פג עם RDS, אבל חוסר התגובה שלו
לחמצן, דחפה אותנו לחשוב שיש פה משהו אחר. באמת היה פה משהו אחר, היה מום לב שהתגלה יותר מאוחר. ושאלה אחרונה, למה בעצם ה-CO2 שלהם לא ב-Right to Left Chant, למה ה-CO2 נשאר נמוך? למה הם למה ב-Right to Left Chant ה-CO2 יהיה תקין וב-Ventilation Perfusion ה-CO2 לא יהיה תקין? אני רוצה לענות, אני אגיד עוד פעם, יוני. דיפוזיה של ה-CO2 יותר מהירה. אז אנחנו, דיפוזיה באמת, אם יש בעיה דיפוזיה, CO2 הוא לא הבעיה. אז זה כבר לא ב-DD, בסדר? אבל למה ב-Right to Left Chant, אתה לא יכול לשפר את החמצון, אבל אתה כן יכול לשפר את ה-CO2. נכון, אני אומר שאין בעיה. אם דם לא מגיע לריאה, יש right to left chant, אז למה לא מצטבר לי CO2, אבל החמצון לא משתפר? מה ההבדל בין חמצן ו-CO2 בהקשר הזה? החמצן קשור למוגלובין. מצוין. יש עקומת ריווי של חמצן, נכון, הוא קשור למוגלובין, ויותר מ-100% אנחנו לא יודעים לתת. CO2, שאני נשם מהר, אני מוריד אותו, כי זה עקומה לינארית, וזאת היא התשובה. אני יכול לנשום מהר ולתקן את ה-CO2, אני לא יכול לתקן את החמצון כי יש עקומת רוויה. מצוין. אז במקרה שלנו, התינוק הזה גדל עד משקל 2 קילו, ואז הוא נותח והלך הביתה שמח. וזה המסר של ההרצאה שהתחלנו איתו. אתם רואים איך אנחנו משתמשים בפיזיולוגיה שהיא מאוד מאוד בסיסית בבטסן, וכל תינוק שאתם רואים בתינוקות שלא מחמצן, צריך לעשות לו, נכון, היפר-אוקסיק טסט כדי לראות איפה הוא עומד. 4 סיבות להיפוקסמיה, VP-שנט, VP-מיסמץ, שרי טו לפט שט, היפר-ונטיליישן דיפוזיה, 4 סיבות להיפוקסיה, רק 2 יעלו את ה-CO2. אם ה-CO2 מתחיל לעלות ב-VP-מיסמץ, להתחיל לחשוב שהתינוק הולך להיכשל ולדאוג לו, רק 1 לא מגיב לחמצן. וזהו, ותודה רבה. במקרה האחרון לא נציג, כי זה כבר כולכם מכירים, את הטרטומה, שזה כבר סיפור אחר לגמרי. שאלות. אם אין שאלות, אז זה יום עבודה שמח. תודה.